ישנם כאן במסיבה הזו. ועם סיום דבריי יהיה זה נכון לומר שאנחנו עומדים ומתקרבים אל המפתן של שנת ה-20 למדינה. אני מקווה ששנה זאת תאפשר לנו זניקה אל חידוש קשרים עם התפוצות. היא תאפשר לנו מעבר אל קצב גדול יותר בפיתוח המדינה, בקידומה המדעי. ונראה לי שאנו יכולים לעבור את המפתן אל שנת ה-20 במידה רבה של ביטחון בכוחה של המדינה ובאופקי העתיד שלה. אמנם המיקוש והדיונים בקשר לעיבודים לא בהם העיקר. העיקר אינו בכך אם תתחדש הוועדה לשביתת נשק הישראלית סורית או לא. היא יכולה להתחדש ולהביא לתוצאות אכזב. היא יכולה גם לא להתחדש, שהרי הסורים בינתיים מסרבים להשתתף בה. העיקר איננו בבעיית העיבודים. העיקר הוא בשיטת המלחמה העממית אשר הסורים אימצו לעצמם. שיטה זו היא שמחייבת גם אותנו לנקוט אמצעי התגוננות אלימים, בהכרח בל יגונה. אנחנו חייבים לחיות את חיינו בלא רגישות עצבנית כלפי גינויים שמקורם באי הבנת צורכי קיומנו. אנחנו, מאמין אני, נקיים את מצעד צה"ל בירושלים, בבירה הריבונית, ואנחנו נתייחס אל המצעד הזה בכבוד ובאהבה, משום שהוא מתקיים בבירה הריבונית של מדינת ישראל, בעיר הנצח בירושלים, ונדון את המצעד הזה לא על פי מספר השגרירים אשר יועילו לבוא או יועילו לא לבוא אל המצעד הזה, בין שיוזמנו בין שלא יוזמנו, ואנחנו נהיה מאושרים לצעוד יחד עם צה"ל בירושלים, מפני שזו בירת ישראל, אפילו לא יבינו זאת. אני רוצה להזכיר לעצמנו שהכנסת עלתה לירושלים מבלי שנטלנו רשות מן הזולת. אני רוצה להזכיר שאילו היינו שואלים את הזולת, היו מנסים לשכנע אותנו שלא להכיר, לא לראות בירושלים את בירת המדינה. במשך 20 השנים נעשו ניסיונות שונים לקצץ בזכויותינו. אם אני רק בטלגרף, היה ניסיון להציף אותנו במאות אלפי פליטים. היה ניסיון להטיל פה אפוטרופוס של האום. היה ניסיון להרכיב כאן אפוטרופוס על הרכוש הנטוש. היה ניסיון למנוע מאיתנו את הגשמת מפעל המים הארצי. היה ניסיון לקטוע את הקשרים בינינו ובין העולם. היה ניסיון למנוע את הפיכת ירושלים לבירת ישראל. יכולנו לכל אלה, ועדיין אנחנו משוכנעים שיבוא יום וגם אחרוני המדינאים שאינם מבינים לזכותנו לירושלים יודו בה בפה מלא בתוקף העובדה הלאומית שאנחנו ניצור. תודה רבה. נכנסת אותנו לבושם הטוב, אל אותם הדברים שצריכים כל יום לחשוב עליהם, למרות כל הבעיות הכלכליות, בעיות עבודה.